שלום, שמי יהושע רובין. אני היועץ ליצירת זוגיות. יש עוד דילמה לגבי דייטים ומסעדות, לגבי הפלאפון. האם בן אדם שעונה לפלאפון בזמן הדייט, האם להמשיך עם בן אדם הזה כן או לא? טוב, אם בן אדם עונה לפלאפון ובכלל זה בחוץ, אין טעם להמשיך. כי הבן אדם הזה לא קולט שהדייט, הזמן של הדייט, הוא צריך להיות ממוקד עלייך ועליך. עכשיו, יכול להיות סיבות טובות למה הפלאפון יהיה בחוץ. אולי יש שיחה חשובה. אולי יש לבן אדם הזה חולים, ילדים בבית שהם חולים או לא חולים. צריך להיות על הטלפון. אולי הבן אדם הזה הוא רופא וצריכים לקרוא לו, בואו יכול להיות גם כן. אולי הבן אדם הזה מחכה לבשורות טובות. אפילו בשורות שקשורות לאיזשהו משחק של מכבי. לא משנה, או הפועל. אבל במקרה הזה, התפקיד של הדייט זה להפוך את שיחת הטלפון לחלק מהדייט. להסביר, אני מחכה לטלפון, אני מצטער, אפילו אם זה בשורות טובות של משחק, גם כן, יש לי הרבה עניין סביב משחק, אני מאוד אוהב את המשחק, ואני אשמח לשתף אותך עם זה, והשמחה שלי. אבל אם זה לא הסיבות, ובן אדם סתם עונה בלי לשתף אותך או אותך, יש פה בעיה. כי הבן אדם הזה לא מבין שהדייט, הסיבה לדייט, זה זמן שהוא יהיה ממוקד אך ורק עלייך או עליך.